הצעת החוק הזו היא בעיניי חרפה וחוצפה שאין למעלה מהן. אדוני היושב-ראש, תחת הסיסמה של כביכול שוויון בנטל, מביאים לכאן חוק שכל כולו אפליה אחת גדולה. ואני שואל אותך, חברת הכנסת רידא רינאוי זועבי, איך את מעיזה לתמוך בחוק הזה? מה את רוצה? לגייס את כולם? באמת זה מה שאת רוצה? את בעד לגייס את הציבור הערבי לצבא? את הרי לא בעד זה, את הרי לא רוצה. אז למה את חושבת שיש לך זכות לבוא ולהגיד, אנחנו הציבור הערבי לא, אבל הם כן? למה? מה, האמונה שלהם פחות טובה מהאמונה שלך? הם לא זכאים לאמונה שלהם לפחות כמוך? מילא בא בן אדם ואומר, כולם צריכים ללכת לצבא, את זה אני עוד יכול להבין. אבל כשבא בן אדם ואומר, אני לא, אבל הם כן, את מבינה מה את עושה? אין לך גרם של מצפון? אגב, את לא מבינה שמחר זה יכול להתהפך בדיוק הפוך? ומה תגידי אז? איזה הסבר יהיה לך? אז אני מציע לך ללכת לעשות חושבים, לפחות עם עצמך, עם עצמונך ועם הציבור ששלח אותך, כדי לא להביא במו ידייך, במו ידייך לכך, שיבוא יום והוא לא רחוק שתבוא כאן הצעה אחרת, שמאוד לא תאהבי, ולא תהיה לך שום זכות להתנגד לה או לומר מילה בעניינה. אבל אני רוצה לומר עוד דבר, אדוני היושב-ראש. תראה, אני מאמין באמת שכולם צריכים ללכת לצבא, ואני חושב שהתהליך של שילוב גם של הציבור החרדי בצבא הוא חשוב. אבל אי אפשר להתעלם מדבר אחד. אני חושב שדוד בן גוריון ומייסדי המדינה הייתה להם מספיק תבונה להבין שלא הכל אפשר לעשות באבחת חרב ובאותו רגע. לפעמים צריך לעשות הסדר מסוים כדי שכולם יוכלו לחיות ביחד. ואני חושב שיש בחברה החרדית תהליך של יותר התערות ויותר שילוב, והוא גם בא לידי ביטוי ביותר גיוס לצבא. אבל את התהליך הזה צריך לעודד. אי אפשר לכפות אותו. להפך, אם נכפה אותו נשיג הפוך. נגרום לאנטי, נגרום לעצירה שלו. וזה בדיוק מה שרוצים לעשות כאן.